אז על מה אתם מדברים? והעולם הזה הוא אנטישמי, צריך לחשוף את הדבר הזה. כל הביקורת על עם ישראל, על הצבא שלו, כל השוברים שתיקה ומרץ שמקריאים פה את שוברים שתיקה, בושה וחרפה. אנשים שמעודדים חרם על יהודים 70 שנה אחרי השואה, כל העולם נגדנו. זאת אנטישמיות. אומה ערבית שכל היום רוצחת אחד את השני. תחשבו מה היו עושים ליהודים ב-48, מה היה קורה אם הערבים היו מנצחים אותנו. אז אתם עוד באים וצועקים לנו? אנחנו הושטנו לכם יד לשלום, חזרנו לארץ שלנו ולא באנו למלחמה. אתם באתם למלחמה ולכן גורשתם, והנה אני אומר, היו מקורים שגורשתם, ואתם חוזרים על הטעות הזאת יום יום, במקום לקבל את היד שלנו שמושטת לשלום, שאומרת לכם תחיו פה בשלום ותחיו פה בשוויון. אתם שוב תוקפים, אתם עושים את אותה טעות. לא תלמדו אף פעם, זה כמו המשל מהקרב והצפרדע. אתם תוקפים, והרצח הזה, איפה הגינוי שלך לרציחות? משרפת נסיעה בכנרת, כולם פה עמדו בתור לגנות את השרפה. איפה אתם בגינוי שלכם על רציחות? אתם יודעים לגנות רציחות או שזה מקובל עליכם? מקובל עליכם? תרבות של שקר. אתה מגנה, אז תגנה. אני השקרן. אתם אנשים שלא מוכנים להודות שהיה פה בית מקדש, שלא היה פה עם ישראלי לפני 2000 שנה, ואנחנו שקרנים. זה תרבות של שקר. אומר פה זחאלקה על הבמה ואומר, ירושלים היא ליבו של העם הפלסטיני. תגיד, מאיפה הטרמינולוגיה הזאת? ממתי ירושלים הייתה ליבו של העם הפלסטיני? ממתי יש עם פלסטיני? ממתי ירושלים חשובה לאסלאם? אנחנו רואים את התמונות, אתם עומדים וכולם מפנים את אחוריהם לכיוון המקום הקדוש, לכיוון מכה הפנים ואחוריהם למקום הקדוש, ואתם מדברים על ירושלים? אתם לא מתביישים? אם לא היינו באים לפה ואם לא היינו מקימים את מדינת ישראל שעשינו ממנה אימפריה, אתם רואים את זה ויוצאות לכם העיניים. אתם רואים את תל אביב, סעו באיילון, תראו כמה מנופים, תספרו את המנופים באיילון. מה עשינו פה? תראו את ההייטק, תראו איזה תל"ג יש למדינה הזאת. ומה קורה בסוריה? מה קורה בעיראק? מה קורה בלבנון? מה קורה בירדן? מה עשיתם פה? 2000 שנה שלא היינו. מה היה פה? לא היה פה כלום. חבר הכנסת אבו עראר, הפרחנו את השממה, יוצאות לכם העיניים. במקום שתחיו פה בשלום, בשוויון, ותגידו אנחנו חיים פה ואנחנו מגנים את הרציחות האלה, אבל אתם לא מגנים את הרצח. זה מה שאתם עושים. ואני רוצה לחדש לך משהו, אנחנו לא נזוז מפה יותר. זה 67 שנה לעצמאות ישראל, ועצמאות ישראל היא לעולמי עד. אני אומר לך, אתם יכולים לשכוח מהחלומות שלכם שהם אבק ברוח. אתם יכולים לרצוח אחד את השני שם בכל המרחב הערבי. אנחנו נשמור עלינו, אתה יודע למה? לא רק בגלל שזה שלנו, גם בגלל שאין לנו לאן לחזור. את האלטרנטיבה אנחנו ראינו. תודה.